הפרזול המשלים יש לו תפקיד. הוא תורם לכל הסגירה הזאת של הייצור. הוא נותן את הטאץ' הסופי לכל האווירה הזאת שקוראים לה סוף בית. פרזול משלים זה הממתק שלנו כמעצבים. זה נותן לנו את האפשרות להוסיף משהו כל כך ייחודי. עכשיו, האפשרויות הן מדהימות. פרזול משלים הוא כמו דיאמנטין אל אדזורו. וזה יהלומים בתכלת של השמיים.